שלום לכולם. אנחנו נעסוק בדקות הקרובות בנושא של אפשר לתאר אותו כפלח בתוך המעגל של תשובת השנה, בצעידה שלנו אל הבית והרחק ממנו. הזמן שבו אנחנו נמצאים הוא זמן שהוא בעצם זמן, אפשר לומר, מרוח כזה. יש מאורה, רודף מאורה, תופעה, חוויה, רודפת חוויה, ולפעמים אנחנו נקראים מתוך מקום שאנחנו רוצים להישאר בו אל תוך הדבר הבא, לפעמים בטובתנו, לפעמים שלא בטובתנו. רק לפני רגע זה נדמה שהיינו בימי אבל של קיץ, ופתאום נדרש מאיתנו להיות בימים של חגיגה, או בימים שהם בבת אחת גם חגיגה וגם סוג של רטט וזיע, וזה חוויה קצת מטלטלת, ובעצם במובן מסוים זה בכוונת מכוון. ואני רוצה קצת לגעת בדברים האלה, להסתכל על התהליך שעוברים מן הימים שמהם הגענו אל הימים הבאים, ובסופו של דבר סביב מעין סוג של הגעה הביתה, הגעה בעייתית הביתה, ולפעמים הבעיה הזאת עצמה היא המטרה. ואני מקווה שהדברים שלהלן יבהירו קצת מה זאת אומרת שהבעיה היא המטרה. אלמנט שמלכד את מה שאנחנו עושים בכמעט חודשיים האלה, כן, מהקיץ ועד לסוף חגי תשרי, מתחילת אלול ועד סוף סוכות, זה המזמור הזה שאומרים אותו קהילות ישראל בתפילות פעמיים ביום בצמוד לתפילה, והוא מלווה כמעין הקדמה לימים הנוראים, הוא נעוץ עמוק בתוך הימות שבע דנחמתה, הימים האלה של הפוסט-טראומה של החורבן, ועד לסוף, עד לאחרי שמחת תורה, עד לסוף, סליחה, עד לסוף חג סוכות. והמזמור הזה הוא מזמור שיש בו המון המון אלמנטים של פחד מפני המצב הלא מבורר, של נטישה. זה מזמור שאומרים אותו מסביב לימים הנוראים, אבל הנושא שלו הוא לא נושא של חזרה בתשובה במובן המקובל של להסתדר מול האנשים, לסדר את ספר הזיכרונות או משהו שכזה. זה החוויה הזאת של נטישה, של מציאת מקום, וגם אחרי מציאת המקום, יש מין קרשנדו כזה, ואז יש מין עלייה מחדש, אם עוקבים אחרי המנגינה, אחרי מציאת המקום יש שוב מין חוויה כזאת של אולי אני לא במקום. הדברים הם לא פשוטים גם אחרי שהם מתבררים, כן? וזו חוויה שחוזרת על עצמה שוב ושוב, זה מין משהו מעגלי שלכן אפשר לחזור ולומר אותו שוב יום אחרי יום, וזה לא מאבד מן הטריות שלו, זה לא מביא לפתרון מלא, ואני גם לא חושב שזה אמור להביא לפתרון מלא. כדי לציין מין מוקד אחד מבין שני מוקדים שאני ארצה להשתמש בהם, אני אציין את העל ביתי. המוקד השני שאחר כך נסתכל עליו יהיה המוקד של לימוד בתוך חסידות חב"ד, של מה אפשר לעשות עם המציאות הזאת של העל ביתי. אז המושג עצמו הוא מושג שיש לו מהלכים שונים, מעלה אותו אנשים כמו שלינג פה משמאל, ועושה בו שימוש נרחב פרויד, שהוא בעצם עושה הרחבה של עבודה שעשה בעצם פסיכולוג בשם ינץ' לפניו, ובמהלך המאה ה-20 זה מושג שאפשר להגיד שהוא מכחב, הוא מושג שנטבע עמוק עמוק בתודעה, גם אנשים שלא מכירים אותו, מכירים אותו. וזה מושג שיש חוקר בשם יצחק בנימיני, שתיאר אותו בתור תחושת הזרות, ששורה בתוך האינטימי, ממש בתוך האינטימי עצמו, מעין צמרמורת ואי נוחות במפגש עם הביתי, הוא בבת אחת גם מסתורי, הוא גם כמוס, והוא גם מאיים, והוא גם מפתה ומושך, ולא רוצים בדיוק לצאת ממנו. ובמה בעצם הדברים אמורים? הביתי,
האינטימי במובן המזמין, במובן שאפשר להסתמך עליו, הנאמן, הוא ההיימליך, כן? הוא הבית. אבל אותה מילה עצמה, למי שמכיר את המצלול של השפת המקור שלו כמוני, יודע גם להגיד שאותו היימליך זה גם המוסתר, הוא זה שיש לו את האלמנט של המילה סוד, כן, למילה סוד יש שתי משמעויות, יש גם את המובן של ההסתרה, וגם את המובן של האינטימיות, את המובן של החבורה הזאת שלו, את האנשים שיכולים להיות ביחד. וכשאין לנו את זה, אז אנחנו מרגישים מזועזעים, בלי להצליח לבטא ממה אנחנו מזועזעים. זה לא זעזוע של מישהו שבא ושבר לנו ממש את הבית. זה אותו בית עצמו, זה אותם לבנים, זה אותו ריהוט, זה אותו ריח של תבשיל כשנכנסים הביתה, אבל משהו חסר, או יותר גרוע, שום דבר לא חסר, ועדיין משהו חסר, כן? ופרויד עשה משהו בזה שהוא מסתכל על התודעה הזאת, בתור איזשהו נקודת, אפשר לקרוא איזה נקודת כפתור אולי, נקודת מוקד של הבעייתיות הזאת של האדם המודרני, דרך הדבר הזה שהוא כתב עליו אחרי מלחמת העולם הראשונה, כשדור שלם של אנשים כמעט רפאים מנסים לחזור הביתה, הוא בעצם מדבר בגרסה מסוימת על מה שאנחנו מדברים עליו, כשאנחנו מדברים על הקרחון העצום הזה של התת מודע שנמצא שם, אבל הוא ככל שהוא מסתכל יותר על מה שחסר בביתי, אז הוא מדגיש ואומר, תראו, אנחנו מגיעים לרגע שבו אנחנו צריכים להכיר בכך שהדבר נהיה שווה להיפוכו. כלומר, אנחנו מנסים להסתכל על הביתי, על הנאמן, על המוכר, על האינטימי, על הנעים, על הסודי במובן המחבק, ואנחנו מגלים שם את מה שמעורר בנו אימה, את מה שמעורר בנו חלחלה, את המוזר, המאיים. לכן כשמתרגמים את זה לאנגלית, נגיד, קוראים לזה ה-uncanny, או לעברית, כשזה תורגם בשנות ה-60, אני חושב, אז תרגמו את זה בתור המאוים, שזה מילה שמככבת מאז ועד היום, ואנשים כמו לקן עושים עם זה המון. עכשיו, זה לא התחום שאני רוצה לפתח פה, אני רוצה להדגיש גם את המרכזיות של זה בתודעה של בני האדם, לפחות 100 שנה, זה משהו מאוד מאוד שמלווה אותנו, את המקום שבו בעצם אנחנו לא מוצאים את מקומנו, גם במקומנו. ושהמוסתר והחשוף, כן, המוסתר שאי אפשר ולא ראוי לחשוף אותו, הוא נחשף, ובבת אחת אנחנו לא יודעים מה לעשות גם כשאנחנו מצליחים לראות, אוקיי, אז בוא נדבר על זה, בוא נדבר על מה מפריע לנו, ועדיין משום מה זה לא כל כך עוזר. עכשיו יש קשר, כן, מאוד עמוק, יש ניגוד של היפוך, אבל גם קשר מאוד עמוק בין ההיימליך לבין האונהיימליך, כן? וזה קשר שפרויד בעצם כל הזמן בא ומנסה למשוך את הקצוות שלו, כן? ובעצם ממשיכיו מנסים עד היום. וזו בעיה, במובן מסוים שכשהוא מצטט את שלינג, הוא אומר שמה שקרה זה שהדבר החבוי ניסה להיות גלוי. הוא עבר תהליך שבו בעצם דבר שאמור היה להיות אינטימי פתאום נהיה חשוף. וזה אולי ממצא משהו לגבי המצב המודרני. עכשיו, אני רוצה לתאר כאן דווקא אפשרות של היפוך, למרות שהדבר והיפוכו כאן הם לכאורה התאחדו, למצב, לבעיה שקשה להתיר אותם, אין קשר גורדי שכזה, דווקא הוגה משלנו, פרנץ רוזנצוויג, כן, אחת מהתמונות שלו בצעירותו, שנתן לנו את כוכב הגאולה, הוא שם דגש מאוד חזק על האונהיימליך, על האנקני, בתור מוקד שדווקא צריך לבנות עליו. לא בתור בעיה שאנחנו צריכים לחשוף את זה שאנחנו מסתובבים סביבה ולא מצליחים לפתור אותה, אלא להפך. להפנים את היהודי בתור זה שאיננו במקומו, שבמובן מסוים אמור להיות שלא במקומו, ושהוא אולי המאוים של העולם כולו, זאת אומרת, זה הסבר מסוג מסוים גם לאנטישמיות. אנחנו מזכירים לעולם, אנחנו משהו מנקודת מבט אחת הוא נס, והוא התגלות בנקודת מבט אחרת הוא המאוים, הוא ההצבעה על כך שהדברים אינם כפי שהם נראים. ההתמקדות במקום, ההתמקדות בעמיות של מקומות אחרים,
נחשפת כמשהו שהוא לא שלם כשאתה רואה את היהודי, כן? ואפשר להרחיב כפי שאפשר כמובן לבלות את כל הזמן רק בלדבר על רוזנצוויג, אפשר להרחיב גם על השימוש שלו המהפך, הופך את הבעיה לסוג של פתרון מורכב לא פחות, אפשר גם על כך היה להרחיב לגמרי ולעסוק רק בו. הסיבה שהבאתי אותו הוא לא כדי לעסוק בשימוש שהוא עושה בעל ביתי, אלא להצביע על כך שאפשר לקחת בעיה, אפשר לקחת את הנקודה שקשה אפילו לגרד את הגלד של הפצע שלה, ולהפך אותה לנקודת מוצא. וזה מה שאני רוצה לעשות לגבי המצב שבו אנחנו נמצאים בימים אלה, אולי אפילו ממש בימים אלה, אבל לפחות בבחינת המעגל השנה. אז מאיפה באנו, כן? ואז לאן אנחנו הולכים? מאיפה באנו? באנו מהתקופה הזו של בכי השכינה, של ההיפרדות בין המלך והמלכה, של השבירה של הבית, שבו הבנים מבכים את האם, הם לא מצליחים אפילו להסכים אחד עם השני איך הם מבכים את האם. הכל התפזר, כן, גלות. והגלות הזאת מקודדת עמוק במעגל השנה שלנו. לפחות מהתקופה של פסח, שבו היינו לכאורה בסוג של שיא, אל התקופה הזו של שעובר דרך ניסיון להגיע לאיזשהו סוג של שיא של מעבר לסי, כן, קבלת התורה, ואחרי זה הנפילה הגדולה. ובסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שבו יש התפרדות והתפוררות ופיזור. הבית שבור, כן, המשפחה שהייתה איננה כמשפחה, היא מסתובבת כחלקים כאלה, כמו שאמפידוקלס מתאר את לפני בריאת העולם, את הלשונות שמתגלגלות והידיים שמחפשות גופים וכן הלאה. אנחנו כמו קומה שלמה שהתפרדה לחתיכות. הציור הזה, אני ניסיתי לאתגר את חבר שלי, את יהל גמליאל, הצייר ממש מוכשר, לתאר מה זה צער השכינה. כן, שכינה זה דבר נורא נורא בעייתי. כן, כמו שנאמר, רוב התועים תועים בשכינה. זה בעיה מאוד לתאר את הסיטואציה הזאת, כי זה אנחנו, וזה הדבר עצמו, וזה בוכה עלינו, וזה, כן? עכשיו, הסיטואציה הזאת היא סיטואציה שכשנכנסים אל חודש אלול, יש תיאורים של זה, שלמשל, אני בוחר פה קטע מהזוהר, זה מתיקוני הזוהר, מתיקון כף א', שמתאר את הבעייתיות הזאת, של מה קורה כשאין לנו, כל זמן שהשכינה לא במקומה, כן, אז אין מלכה או אין מלכות, כן, ובגין דשכינת האי היא מלכות על ברנש, התמרבה יסום תשים עליך מלך. יש לנו את החובה הזאת לשים מלך, כדי שכולנו נהיה בני מלכים, כי כל עוד שאנחנו לא נמצאים בסיטואציה הזאת, כן, וזה חלק מהזוהר, מהראי"ה מאמנה, בחלק ג' של הזוהר, אז הקדוש ברוך הוא כל זמן שהוא לא במקומו, כן, ומקומו כמובן בקידוד הזוהרי, המקום זה השכינה, אז הוא לא מלך, עד כדי כך, כן? וכשהוא חוזר למקומו, כמו שאנחנו אמורים לעשות בראש השנה, להחזירו למקומו, אז והיה השם למלך. מה זאת אומרת להחזירו למקומו? איפה אנחנו משתתפים בתהליך הזה? האם אני מדבר כאן על איזשהו תיאורגיה? לא בדיוק, כן? אבל כן יש כאן תהליך שבו אנחנו חלק ממנו. ובהחלט בכל האמור בכך שאנחנו בני מלכים, כן? אם אנחנו אמורים להיות חלק מהדבר הזה. איך עושים את המעבר הזה? אבל בבירור, הנקודה שאני רוצה להדגיש כאן זה שיש לנו מציאות שבה יש לנו שבר, יש לנו גלות, יש לנו בכי, על כך שאנחנו ללא בית, אנחנו בהיותנו שברי לבנים כאלה שמפוזרים. ואז באה החסידות, במין כזה, ולוקחת כמה מדרשים שהיו קיימים, אבל היא עושה איתם דברים חדשים, כדרכה של חסידות. והאדמו"ר הזקן לוקח משהו שנעשה קצת בגרסה קצת אחרת לפניו, אבל הוא עושה את זה ממש בסגנון שלו, כאן זה הגרסה שמופיעה בליקוטי תורה, בפרשת ראה, והוא לוקח את הרגע הזה שבו אפשר להפך את הפיזור הזה ולהפוך אותו למשהו חיובי. הנה נודע
שבאלול הוא זמן התגלות, י"ג מידות הרחמים, והוא צריך להסביר, תמיד בחב"ד צריך להבין, יש לנו בעיה שצריך להסביר אותה, איך זה שזה ימות חול וזה לא יום טוב? כי משהו שהוא טבוע עמוק לכל מי שמכיר חסידויות, ובעיקר חסידות חב"ד, וזה גם מגיע לעולם הישיבות אחר כך, ימות אלול זה ימים מאוד מאוד תוססים, כן? מאוד תחושה של הזמן שלפני הזמן, שמשהו שהוא כמעט יותר חגיגי אפילו מימים נוראים עצמם. כמעט. ובוודאי, יש הפרש גדול בין יום הכיפורים לבין אלול. אך הנה יובן, על פי משל, למלך שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו ומקבלים פניו בשדה. ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת ולהקביל פניו, הוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות, ומרבה פנים שוחקות לכולם. ויש גרסה יותר מרחיקת לכת פה שהוא במדבר, והוא מראה פנים והוא מסביר פנים לכל אחד בנפרד, יש כאן, אפשר להרחיב ולהרחיב על כך. וכך עושה הרבי מלובביץ' כאילו, בדברים שהוא אמר לפני 60 שנה. ובלכתו העירה הרי הם הולכים אחריו, ואחר כך בבואו לאחר מלכותו, אין נכנסים כי אם ברשות, ואף גם זאת המובחרים שבעם ויחידי סגולה. אז יש לנו כאן דברים שאפשר לעשות בחודש אלול, כבר אי אפשר לעשות אותם אחר כך, יש לנו כבר הבדל, כבר יש לנו כאן טקס, אבל הטקס הזה גם כולל את הבנייה מחדש של הבית, של ההפרדה בין הפנים לחוץ, הדברים הם כבר לא כל כך פשוטים. במובן מסוים אפשר היה לעשות משהו במצב, באותו מצב שבחינו עליו, היה את השלב הזה שבו יכולנו לעשות איתו משהו, ואנחנו שוב נוכל, כי אנחנו תמיד מוצאים את עצמנו בעצם בסופו של דבר עם החוץ הזה. יש מקום אחר שבו אדמור הזקן מסביר לגבי מה קורה בעשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה לכאורה חזרנו הביתה, לכאורה בנינו את המסגרת, כן? ניצלנו את המירב שאפשר היה מתוך הסיפור האיום של שבירת הבית, ובחוץ הצלחנו לעשות מה שאפשר לעשות בחוץ, כשנשברים כן, מה שנקרא שבירת דיסטנס, או מה שעכשיו הבן שלי מספר לי שעכשיו קוראים לזה שבירת קפסולות, כן? האפשרות לעשות משהו מחוץ למסגרות. אבל אז חזרנו אל המסגרות, ועכשיו אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה. והאדמור הזה כן מסביר את ההבדל, כן, במהלך שעשינו מן הלוחות הראשונים ללוחות השניים, בין שבועות לבין יום כיפור, זה שמה שקורה בעשרת ימי תשובה הוא משהו מתעתע, שאני חושב שהכרה עם מושג העל ביתי מאוד יכול לסייע בו. הוא מביא משל נוסף, כן? בבן אצל אביו. יש שתי בחינות באופן של האהבה אליו. אם הוא שרוי אצל אביו בביתו, עדיין אינו ניכר ומתגלה בו, בחינת ומידת האהבה. וזה בחינת פנימיות הלב לבד. ואז על זה נאמר, קראו ביותו קרוב. אתה נכנס לביתה ואתה מנסה לקרוא, כן, הוא רומז פה למשהו שקשה מאוד לשים עליו את האצבע. הוא עושה את זה במקומות נוספים, בכוונת המקווה, הוא אומר, יש את המציאות של האהבה שאתה יודע שהיא שם, אבל אתה לא מצליח, כן, זה הדבר שאתה לפעמים אולי מרגיש עם השיבה המאוחרת של אהרון אפלפל, של אתה מנסה לחזור הביתה, וזה הכל שם, אבל אתה כבר לא יכול לחזור הביתה. אז אתה קורא לזה, אתה לא מתייאש, אתה רוצה, ואז דווקא כשאתה מרחיק אביו ממנו, כמו שראינו, כן, במשל המלך בשדה, אז נתגלה ויוצא לחוץ בחינת האהבה, בחינת גילוי רב, להיות נפשו צמאה וחלתה אליו. אבל כשהוא שרוי עמו, הנה האהבה בטלה ונכללת ברוב השמחה והתענוג שהוא בהיכל אביו. וזהו עניין יום כיפור שהוא מעין עולם הבא, כי גם ביום כיפור, אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו מדברים על ביטול כל הגבולות. עכשיו, אז מקודם, והוא כל הזמן מנסה לתקוף את זה מכל מיני צדדים, כן? אז מה ההבדל אז בין מה שהיה לנו באותו מצב שהיינו מחוץ לבית, לאותו מצב שבו כבר נשברים כל הגבולות ביום כיפור עצמו? ביום כיפור עצמו אנחנו מצליחים לשבור את כל הגבולות, למרות שאתה בבית, זה האמירה הזאת שהיא פרדוקסלית, עד שאתה מנסה לחזור הביתה, אני לא יודע, לאיזה שבת מישיבה תיכונית, שאתה יכול להגיד על עצמך משפט כמו, למרות שהגעתי הביתה, הצלחתי להגיע הביתה. מין כזה, אז הגעת, הורדת את התיק, והפלא ופלא, הרגשת בבית. כי זה פלא גדול להצליח להיכנס הביתה ולהרגיש בבית. זה לא מובן מאליו בכלל. ולא צריך 100 שנה של דיבורים אינטלקטואליים, של מפרויד, דרך היידגר ועד לכאן, ומי שאתם רוצים, כדי להסביר כמה שזה קשה לחזור הביתה. זה לא פשוט בכלל.
אבל הנה זה קורה. כן, זה הנס הגדול של יום כיפור. ומשם אנחנו מתקדמים אל השלב שבו אנחנו צריכים לבנות את הבית. אבל איך אנחנו בונים את הבית אחר כך? זה לא שאנחנו הולכים ממצב של להיות בחוץ ואין שום סדר, אל מצב שבו, הנה, בנינו ועכשיו יש פמליה וחצוצרות ורק המרכל נכנס למלך וכל זה. עדיין יש את היום כיפור הזה שבו החוסר סדר עדיין מכחב בתוך הסדר. אחר כך נדרש מאיתנו לייצר את הסוכה. אותו יצחק בנימיני, זה מה שאני אוהב בטקסט מאוד מעניין שהוא כתב על העל ביתי, ועל העל ביתי, הוא כתב אותו מסביב לאירועים של כיכר רוטשילד, כן, שנדמה שעבר עידן ועידנים מאז, אבל זה עדיין טרי. האנשים שיוצאים לרחוב כדי להעביר כמה שאין להם בית, וזה הפך להיות סוג של בית. אז הוא מסביר, ואני מסכים איתו מאוד, שהמילה בסתר, בפסוק הזה, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני, הפסוק החמישי במזמור, אז הוא אומר, הסתר הזה זה האונהיימליך. זה ההיימליך והאונהיימליך. הסתר זה לא רק במובן של הסתרה בעברית מודרנית. זה האינטימיות. אינטימיות חשופה. האוהלו, כן, המילה, האוהל, כן, גם בניגוד רק לקטע הטכני של להקים את האוהל, זה כן, והאהלן, האינטימיות המיידית שאני אומר למישהו בחברות, זה חורג מהמבנה המסוים שאותו אני בונה. זה כאילו כמעט נפרד ממנו, זה כמעט, כן, סוכה שעשויה מעננים. אני נדרש לייצר בית בלי שהוא יהיה בית. אני נדרש לייצר ביתיות, אבל עם המינימום האפשרי, כן, לייצר אותה בצורה של ארעי. הרי אני לא יכול עכשיו, וזה יהיה טעות, לנסות לחזור הביתה אחרי המלך בשדה, ואחרי יום הכיפורים של שבירת כל המחיצות, שגם כשיש בית, אז הבית הזה אפשר לראות דרכו, כי אנחנו בכלל מלאכים. אז מה אנחנו עכשיו? עכשיו אנחנו צריכים בית שהוא מגידולי קרקע, כן, כמו שנאמר. אנחנו צריכים בית שהוא מעבר לגידולי ברגע, אנחנו צריכים בית שהוא שיר מענני הכבוד. אנחנו צריכים בית שיש בו קדושה שהיא מעבר לביתיות. זה אגב אחד במקומות האחרונים שעד היום אפשר לציין קדושה שם ובחנוכה, אבל זה נושא להזדמנות אחרת. אז העל ביתי משמש אותנו כדי להיות בתהליך הזה של לחזור הביתה, כי אוטוטו חורף. וגם אם רוצים וגם אם לא רוצים, בחורף צריך חזרה הביתה, ולפעמים צריך להסתגר, כמו שאנחנו יודעים. וההגנה, כן, שהבית מעניק, אנחנו לא יכולים שהיא תהיה הגנה חונקת, שבו אנחנו נראה את הסגר בתור משהו שהוא רק בא, שהוא בא לסגור אותנו, אלא שהוא בא להסתיר אותנו, הוא בא לתת לנו את האינטימיות שמאפשרת לנו להיות. בתור תלמיד של הרב שגר, זה הרגע שבו אני בדרך כלל רוצה להרחיב על האופן שבו הוא עסק בנושא של הביתי והעל ביתי, ועל החשיבות של ההיימישה, של לחזור הביתה בסופו של דבר, שתמיד המעגל השנתי היהודי מחזיר אותנו אל הבית. אני חושב שכדאי גם לזכור את מה שנותן לנו רוזנצוויג, את האפשרות להפוך את העל ביתי למנוע, של למנוע שממנו אנחנו יכולים דווקא לצמוח, לשמור את העל ביתי ובאמצעותו שהבית יהיה בית יותר, אפשר לקרוא לזה יותר בריא, יותר מחבק, מסתיר, ודרך ההסתרה חושף אותנו לאולי למימד יותר גבוה. ושתהיה לכולנו גמר חתימה טובה, ושאנחנו נחלים, כן, כמו שראינו בפיוט בתחילת ראש השנה, אל נערפה נלה, ושיהיה לכולנו שנה טובה.